Wow, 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 כנס לבית, כנס לבית! תלך למעלה, תלך למעלה. No shit. נסגור את הדלת אחריך, הפרזיט. אין לי כלום, אין לי נשק. בוא, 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 בוא. אימא, אני שומע צעדים. יש פה מישהו בבית, עומר! עליי, עליי. לא, אל תלך עליו! עוד אחד שם, עוד אחד. לך ככה למה שאתה רוצה. מה אתה חי אותי? אתה חי. או שי! קוסמך! שיט אחי, אני קפצתי מהכיסא. אני אפילו לא שמעתי את הרימון! אני כולי מתלהב, יש, שרקתי שתיים עוד פעם, הצלתי את עומר, יש! נעשה לוט! בום! עושה נקה!